האור שבי, כתבה ריקי זקן. לי יש את האור שבי, לך יש את האור שבך. ביחד אנחנו אור איתן. לעומר נקודת אור סדר. עומר בהחלט ילדה מסודרת. לגיל נקודת אור צחוק. גיל אוהב צחיק וצחוק. להצחיק ולצחוק. במיכל נקודת אור מנומסת. תמיד בבקשה ותודה, מיכל אומרת. בנורית נקודת אור תומכת. לכולם היא מאוד עוזרת. יש בי את האור שלי, בך יש את האור שלך. ביחד אנחנו אור איתן. אור החברות, אור הנאמנות. אור האהבה, אור הסבלנות. אור האכפתיות, אור הסובלנות. כולנו מחוברים כנקודות אור קטנטנות. האוחזות יד ביד ולאור גדול הופכות. כולנו אור גדול, אור גדול וטוב.